פרשת השבוע, פרשת ויקהל פקודי. נדבר על פרשת פקודי. אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה. הפרשה שלנו פותחת בנדבות עם ישראל למשכן, כאשר יש פירוט מדויק של כמות הנדבה, לאן היא בדיוק הלכה, לאן הכספים נוטבו. אחרי שבניית המשכן מסתיימת, פשוט משה מגיש דין וחשבון, מה עשינו עם כל סכום שהגיע כתרומה למשכן. שאלת השאלה, לאיזה צורך הדבר הזה נעשה? מה, יש פה איזה יועץ משפטי שמבקש דוח, מה בדיוק כאן העניין שצריך למסור דוח מדויק על כל התרומות ולאן הם בדיוק הלכו? יש מדרש, ילקוט שמעוני, שמות למד חט, רמז תף תת וב. והיה כצאת משה אל האוהל, יקומו כל העם וניצבו איש פתח אהלו, והביטו אחרי משה עד בואו האוהלה. עם ישראל מסתכלים על משה כשהוא יוצא מאוהל מועד והולך לאוהל שלו. מה הטיבה של אותה התבוננות? אומר המדרש, היו שני סוגי מתבוננים. רבי יצחק אומר לשבח. היו אומרים, אשרי יולדתו של זה, כל ימיו הקדוש ברוך הוא מדבר עמו, כל ימיו הוא מושלם לקדוש ברוך הוא, מסתכלים עליו בהערצה, אשריו. כל הזמן הוא נמצא עם הריבונו של עולם, איש האלוקים. והביטו אחרי משה, רבי חמה אמר לגנאי. אבל רבי חמה אומר, והביטו אחרי משה, זה לא לשבח להם, אלא אני דורש את זה לגנאי. היו אומרים, ראה צווארו, ראה שוקיו, ראה קרעיו, אוכל משל יהודים, שותה משל יהודים, וכל מה שיש לו משל יהודים. פרזית, אוכל על חשבוננו, הכל משלנו. נו, מה החבר שלו ישתיק אותו? וחברו משיבו, ריקה, אדם ששלט על מלאכת המשכן, אין אתה מבקש שיהיה עשיר? מה אתה חושב? מיליונים עוברים דרכו, מה, לא ידבק לו קצת? אתה לא מבין את זה לבד? כיוון ששמע משה כך, לא בכך שהוא שמע שמיעה פיזית, יכול לדמות ברוח קודשו, אמר להם, חייכם, מי שהמשכן נגמר, אני נותן לכם חשבון, שנאמר, אלה פקודי המשכן, אתן לכם דוח, כדי שלא תחשבו שאני לקחתי איזושהי פרוטה לכיסי. עד כאן לשון המדרש. הדבר היחיד שמעודד פה במדרש זה שיש בו הוכחה גמורה לכך שאנחנו צאצאים ישירים לעם היהודי הקדום, אלה שתמיד מבקשים דין וחשבון, ודווקא ממי? דווקא מהצדיקים, דווקא מכל המקומות של התורה והקדושה, שם מבקשים דין וחשבון. דיברנו בעבר, עגל, אף אחד לא דרש דוח, איך יכול להיות שמכל כך הרבה כסף יצא כזה עגל קטן ומצ'וקמק, זה לא שאלו אף אחד, אבל כאשר הגיעו למשכן, פה מיד מתחילות השאלות, איפה הכסף? לאן הלך הכסף? אז זה אומר, כמו שאמרתי, שיש לנו איזשהו קשר לעם ההוא, ולצערנו יש אנשים שהם המשך ישיר לאותו ערב רב. אבל המדרש הזה תמוע ביותר, בואו רגע נתבונן, איך שייך לומר כדברים האלה? מה שבעצם האנשים האלה אומרים, משה רבינו גנב. משה רבינו לקח כסף והכניס לכיסו. עכשיו, גנב פשוט זה חמור דיו. על אחת כמה וכמה כשאתה מדבר שמשה רבינו גנב מן הקודש. זאת אומרת, מבית האלוקים נכנס משה וגנב. כסף שנתרם לבית האלוקים, משה הכניס לכיס שלו. שזה דבר שחמור שבעתיים. ועוד יותר מפליא, איך שייך לחשוד בפה שדיבר וממשיך ומדבר עם השכינה שהוא עשה מעשה שלא הגון? מה, זה לא ברור שאם הוא עשה מעשה לא הגון אז הקדוש ברוך הוא כבר מזמן היה מפטר אותו במקרה הטוב, או פוגע בו פגיעה קשה במקרה יותר גרוע? ועוד דבר תמוע, משה רבינו ידוע להם, לעם ישראל, כחומד ממון. מה עשה משה כשבני ישראל הלכו לאסוף כסף בביזת הים? אומר המדרש, משה, חכם לוי כך מצוות, זה משה, שכשעם ישראל עסקו בביזת הים, הלך משה כדי לחפש את ארונו של יוסף. זאת אומרת, כולם עסוקים בביזת הים, משה רבינו כסף לא מעניין אותו. מה מעניין אותו? מצווה. איפה הארון של יוסף? אז על האדם הקדוש העליון הזה, אומרים שהוא הלך לגנום מהמשכן, ובפרט, מילא אם
היינו פתאום רואים איזה משה עשיר, ולא היינו יודעים מאיפה זה. אולי הוא הקים איזה חברת סטארט-אפ ולא שמענו, אולי יש, לא יודעים מאיפה. ואז אומרת, מה, אבל יכול להיות גם זה מהמשכן. אבל הרי כולם יודעים מאיכן משה העשיר. הרי כתוב, פסול לך, פסולת הלוחות, לך היא. זאת אומרת שאותה מחצב סנפרינון, שהיקר ביותר, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, ממנו לפסל את הלוחות, מאותו מחצב היה למשה. היה למשה כסף והעשירות, את זה העם ידע. אז איך אתה מעיז לבוא ולחשוב למשה ולטפול עליו האשמות שווא בדברים שוודאי וודאי לא יעלו על הדעת, ובפרד שאין לך איזה קושיות שאתה תשאל, רגע, אז מאיפה הכסף? יש לנו על זה דברים מאוד ברורים, מאיפה הכסף. אז איך לטפול כזה דבר נורא שלא נתפס על השכל, כאשר העובדות לגמרי ברורות? הגמרא מביאה מעשה, סוטה מ"ז עמוד א', מופיע גם בסנהדרין, יהושע בן פרחיה. אני אתמצת את המעשה. הגמרא מספרת, יהושע בן פרחיה היה עם תלמידו, אותו תלמיד שראשי התיבות שלו זה ימח שמו וזכרו, היה איתו, התערכו באיזושהי אכסניה, זה היה בתקופה שינאי המלך הרג את החכמים והם נמלטו, והייתה איזושהי אכסניה שהסכימה להארח אותם. בעלת הבית ידעה שהיא מארחת פה תנא הקדוש, והיא עשתה את כל אשר לאל ידע כדי להנעים את שהותם שם. דאגה להם לאוכל הכי טוב, למצעים הכי טובים, הכל, באמת שירתה אותם מעל ומעבר. ורבי יהושע בן פרחיה פונה לתלמידו ואומר לו, מה נאה אכסניה זו? דהיינו, איך הם מכבדים אותנו, כמה הם משתדלים בעבורנו, ממש מקום נאה להתאכסם בו, כמה הם משתדלים בשבילנו. אז אותו האיש לא לגמרי הבין על מה רבי יהושע בן פרחיה מדבר ומתכוון, והוא השיב לו, רבי, עיני התרוטות. דהיינו, מה אתה אומר, בעלת הבית, כמה יפם? סלח לי כבוד הרב, זה ממש לא לטעמי, העיניים שלה ממש לא משהו, אז איך אתה אומר לי שהיא יפה? אומר המדרש, נתן בו העיניו, כך הגמרא אומרת, הסתכל עליו רבי יהושע בן פרחיה ואמר לו, רשע, וכך אתה עוסק? אפיק, 400 שופרי ושמתיק, הוציא 400 שופרות ושימת אותו. שימת אותו, הכוונה גזר עליו נידוי ושמתה, ריחק אותו. הגמרא שממשיכה שהוא בא בכל יום ורצה לחזור, בכל יום רצה לחזור, יום אחד שכבר הסכים, אז בדיוק הוא קרא קראת שמה, הוא לא הבין, חשב שלא, הלך, זקף לבינה, פלחה, עבד עבודה זרה, אותו האיש כישף והסית והדיח. טוב, בואו רגע נבין מה היה כל כך חמור במעשהו של אותו האיש, עד כדי כך שראה צורך לשמת אותו. הגמרא כבר מדברת שיש מצבים, לצערנו שייכים כאלה מצבים, הגם שהם ממש בשוליים, והם דוגמאות מאוד בודדות בתלמוד, אבל ראינו מצב שיכול להיות תלמיד חכם, דסנה שומענה. תלמיד חכם ששמועותיו אינו טובות, זאת אומרת, יש עליו שמועות לא טובות בענייני צניעות. ואם כן, מה כל כך נורא שצריך לשמת אותו, ובמשך 40 יום הוא לא מוכן לקבל אותו? זה לכאורה נראה לנו כאיזשהו עונש חמור ביותר על התבטאות ומללה. הוא ראה וגילה מה מתחולל בתוכו, והוא בעצם בתוכו נותן עיניו בבעלת הבית, והדבר הזה מאוד פגום ופסול. בסדר, אבל תתן לו מוסר, תוכיח אותו, אבל לשמת אותו בצורה כל כך קשה? התשובה היא שעיקר הקפדה של רבי יהושע בן פרחיה זה לא על הבוץ שבו התלמיד שלו נמצא. יכול להיות שהתלמיד יהיה בבוץ. הבעיה הייתה שהתלמיד שלו נמצא כל כך עמוק בבוץ, שהוא בעצם חושב שגם הרב שלו נמצא יחד איתו באותו בוץ. וכשהוא שומע מהרב שלו הערה כמה נאה אכסניה זו, הוא בטוח שאם אני הסתכלתי על בעלת הבית, בטח גם הרב עכשיו מעביר רשמים על בעלת הבית. כמה זה נורא למתבונן לחשוב איזה שפלות צריכה להיות לאדם כדי לחשוב שהרב שלו מדבר ומתעסק בכאלה דברים. אותו אדם גדול שזה תנא, על קטן שבאמוראים כדי מסוגל להחיות מתים. פה אתה מדבר איתי על תנא. תנא קדוש עליון, ואתה חושב שבזה הוא עוסק? אומר, זה מראה לאיזה שפלות הוא הגיע, עד כדי כך שלא רק הוא לכשה עצמו נמצא שם, הוא גם דן ושופט את רבו, כאילו גם רבו מתעסק במה שהוא מתעסק. הוא אומר, וזה היה בעצם החטא, אז זה היה, זה דבר שלא ניתן למחילה ולסליחה, זה מראה שהאדם הזה נמצא, לא סתם זה אדם שקשל, זה אדם שנמצא כל כך עמוק בבוץ, שהוא בכלל לא מבין שיש אנשים מרוממים ממנו. הוא בכלל לא מבין שיש אנשים שהמחשבות שלהם נמצאות במקום אחר, הוא לא מבין שיש דבר כזה. ועל זה, זה דבר שאומר, זה דבר שראוי לנידוי.
הגמרא אומרת, סוטה כף א', איזה הוא רשע ערום? מה זה נקרא רשע? שיש בו עורמה, עושה רשעתו בעורמה, המכריע אחרים באורחותיו. מכריע אחרים באורחותיו. זה משפט סתום. ויש ביאורים רבים על המשפט הזה, אבל ראיתי ביאור נפלא ביותר של העץ יוסף, והוא ממש אמת לאמיתה. אומר העץ יוסף, אתה יודע מה זה רשע ערום? מי שמכריע אחרים באורחותיו. הוא רואה אחרים עושים דבר מה, והוא חושב לעצמו במושגים שלו, והוא אומר לעצמו, אם אני הרי הייתי עושה כזה דבר, אז בטח הייתי עובר על כך וכך וכך, והוא דן את האחרים כפי המעשים שלו. זאת אומרת, הוא שופט את האחרים לכף חובה, הוא מפרשן אותם תמיד על הצד השלילי שלהם, הוא תמיד מוצא בהם גנות שאין בהם. למה? כי על פי מה הוא שופט אותם? על פי המצב שלו פנימה. זאת אומרת, איפה שהוא מונח, במחוזות שבהם הוא נמצא, כך הוא רואה גם את כל הסובבים אותו. הוא בטוח שגם הם נמצאים שם. וכל מעשה שהם עושים, מיד נתפרש אצלו בצורה הזאת. כי הרי זה ברור, הרי אם אני שם, אז בטח גם הוא שם. זה רשע ערום, מכיוון שהרשע הזה, הוא בטוח שכל מה שיש בו, יש גם באחרים. הגמרא אומרת, זה רשע גמור. למה? כי תבין שיש אנשים מרוממים ממך. גם אם אתה רשע גדול, תבין שיש אנשים שלא בדרגה שלך. אתה שופט כל מעשה ורואה את הכל לחובה, לפי איך שאתה חי, לפי איך המציאות שבה אתה נראה. מה דיברנו בארוכה, זה לא הנושא שלנו, שזה הצרה של אנשים רבים שבאים לדון על גדולי ישראל. סיפרתי על זה פעם, אני אספר את זה בקצרה. יש רב בנימין שחר, רב של מדרשת פסגות, יום אחד קורא לי, מראה לי דף. אומר לי, תקרא. מראה לי שם שאלה. שאלה ב-SMS. כבוד הרב, מה הרב אומר על אהבה ממבט ראשון? שאלה, מה הרב אומר? לגיטימי, לא לגיטימי, מה הרב אומר? אז אותו רב עונה לו, אהבה ממבט ראשון, יש איזה מקורות בתורה. כי הנה ראינו את יעקב אבינו, כשהוא פגש את רחל, הוא מיד רץ אליה ונשק אותה. זה פשוט היה אהבה ממבט ראשון. אהבה ממבט ראשון. אם יכל לצייר את זה, היו לבבות עפים שם באוויר, היית רואה מין... ואז אתה אומר, לאיזה קטנות בן אדם יכול להגיע, לאיזה שפלות אדם יכול להגיע. יעקב אבינו קודש קודשים, מיטתו שלמה, עד גיל 84 לא ראה קרי, לא נתפס בשכל, פשוט לא נתפס בשכל, עד גיל 84 לא ראה קרי. אדם קדוש עליון, ראובן ראשית עוני. וגם כאשר הוא אומר, הבה את אשתי ואבוה אליה, אז שם אומר רשי, להוליד תולדות אמר כן. פירושו של דבר בשביל יעקב אבינו, להתחתן עם אישה זה להניח תפילין. אז כמו שאדם לא מתבייש להגיד, תביא לי, אני צריך להניח תפילין, הוא אומר, תביא לי את האישה, אני צריך להוליד תולדות. זאת אומרת, יעקב, הנה, היה ברמה של רגל רביעית, רגל שלישית במרכבה. אנחנו יכולים להשיג מה זה, מה פירוש להיות מרכבה לשכינה הקדושה. זה בן אדם שאין בו נדנוד כלשהו של חטא, אפילו לא מחשבה, אפילו לא ב... וזה יעקב, הנה, אתה בא ושופט אותו ואומר, שמע, הולך, מנשק מישהי, מה זה בטח? עכשיו, בן כמה הוא היה? 70 ו. ובת כמה היא הייתה? ילדה בת 3-4, ילדה קטנה, בת 5, בת כמה היא הייתה? דובר שהייתה קטנה. ועל זה אתה מדבר, הוא דוד שלה, ועל זה אתה מדבר, שיעקב אבינו מגיע, והוא מנשק אותה, הנה, ראיה מן הפסוק, אהבה ממבט ראשון. נורא נוראות, אז ברר לי שאותו האיש, הוא נמצא בכל דור ודור, רק יש לו, הוא לובש צורה, הוא מחליף צורה. כל פעם הוא נראה, לפעמים הוא נראה כזה, ולפעמים הוא נראה כמו רב ורבני התיישבות, שיש לו איזה שהם הבנות, איך להסביר את מעשה יעקב. אמר אחר, זה אני ראיתי כבר באלון של אחד מהאלונים האלה לצערנו שמחולקים יותר מדי בבתי הכנסת, שמישהו שאלו אותו על ראובן וכל העניין של שאמר שם אל תשפחו דם, לא אמרתי לכם אל תשלחו ידכם בילד וגם דמו הנה נדרש. אז הוא כותב שם, זה, עד עכשיו אני אומר, זה ממש, זה מרתיח את הדם. הוא אומר, כן, יש כל מיני אנשים שבדיעבד אחרי שדברים קורים, הם פתאום נזכרים בדברים שלא היו, והם פתאום מתחילים להמציא המצאות, והנה ראובן עכשיו, אז בזמנו לא הפסיק את המצב שהיה עם האחים, ועכשיו פתאום רוצה לקחת קרדיט ולספר סיפורים אחרים ממה שהיו, ולהגיד, הנה אני אמרתי לכם, וזה כן, תסמון את האמרתי לכם. נורא נורא עוד, כי ראובן הוא שקרן, ראובן ממציא המצאות, ראובן אומר דיבורים שלא היו, אבל אדם הזה שופט את ראובן, כמו שהוא שופט את עצמו, כמו שהוא מסתכל על עצמו. הרי אם אני הייתי נקרא לכזאת סיטואציה, בטח אני מספר איזה סיפור כדי לצאת ממנו, אז גם ראובן סיפר איזה סיפור.
אנשים לא התחילו להבין שאין לנו השגה מי היה הגאון מבילנה, אין לנו השגה מי היה הרמב״ם, והגאון מבילנה אמר שאין לנו השגה מי היה סנלר בתקופת הנביאים. אני עוד לא הגעתי לדור דעה, ובוודאי לא הגעתי לדורו של אברהם אבינו. סנדלר בדור הנביאים, אין לנו השגה מי היה. ופה מדובר על מה? על ראובן, קדוש עליון, שראובן, אחד מעשרה שבטים, עליו, הוא נותן כל מיני הסברים, שכן, הלא אמרתי אליכם, חכם בלילה, כן, עכשיו מספר לנו סיפורים, שלא היו ולא נבראו. גם מי שקורא כאלה דברים, ממש, זה כפירה. לקרוא כאלה דברים, זה פשוט כפירה. אם היה לא השבת, מותר לעשות קריאה. זה לקחת אדם גדול ולהתייחס אליו אל קטן שבקטנים, אל שפל שבשפלים, כאילו אתה מדבר על, איזה אדם מהשוק. וזה בדיוק מה שכתוב כאן, המכריע אחרים באורחותיו. הוא, הבן אדם הזה נמצא במקום מסוים, ומאותו מקום נמוך הוא רואה את כולם. הוא בטוח שכולם נמצאים יחד איתו. ושתדעו שאותו דבר זה הפוך, כשבן אדם נמצא במקום גבוה, כשבן אדם הוא מרומם, אז הוא, עולם המושגים שלו, המחשבות שלו, העיסוק שלו, נמצא באותה נקודה. כל אדם איפה שהוא נמצא. אחד סיפר שפעם הוא היה בשוק, הוא ראה שני סוחרים יושבים, שאין שהיה להם עסק שם, וזה אחד מתקרב. הוא אמר, איך שהוא התקרב, הוא הכיר אותם כנראה בשביל לזקוק מהם, לאיזשהו טיפול כפי שתכף תבינו, הוא אומר, איך שהוא התקרב, אחד יסתכל לו על הרגליים, השני יסתכל לו על הראש. הוא אומר, מה התברר? הוא אומר, אחד מהם היה סנדלר, השני ספר. כל אחד אומר, הגיע הקליינט. הוא מסתכל, כן? מה הוא בא? איפה הבעיה פה? מה, איפה הנעל? מה הוא צריך לתקן? השני מסתכל, כן, איך מצב השערות? שזקוק תספורת? מה, זה בא אליי או בא אליו? זה בדיוק האדם. האדם מסתכל, כל אחד כפי נקודת המבט שלו. מה מעניין אותך? מה מעסיק אותך? בנקודה הזאת אתה נותן את נקודת המבט בזה, על זה אתה מתבונן. שימו לב, תינוק מכניס לפה כל דבר שמגיע עליו ליד. שמתם לב לזה? תינוק, ילד בין 3-4 חודשים, כל דבר ישר מכניס לפה. את האצבעות של הידיים, של הרגליים, צעצועים, הכל ישר לפה. למה? למה לפה? כך שחק איתו ימין, השמאל, למה מכניס לפה? בן אדם מבוגר, יש עוד תחומי עניין רבים. יש דברים שהוא שומע, יש דברים שהוא רואה, יש דברים שהוא ממשש, יש דברים שהוא קורא. יש לו תחומי עניין רבים. לעומת זאת, תינוק יש לו תחום עניין אחד בלבד. אוכל. מה תינוק עושה כל היום? אוכל. כשהוא לא אוכל, הוא ישן. ובין לבין הוא בוכה. אבל בעיקר, תחום העיסוק שלו זה אוכל. אז ילד, כל דבר שאתה מגיש לו, זה אכיל? זה אכיל? זה מה שהוא יודע, הוא לא מבין דבר אחר. זה אכיל? אוכלים את זה? מה הטעם? ככה בן אדם. הבן אדם צריך לדעת במה אתה מתעניין, זה כפי העולם המושגים שלך. תגיד לי מה מעניין אותך, אני אגיד לך מה העולם המושגים שלך. מספר על הסטייפר שפעם יצא עם רב חיים קניבסקי לירקון. זה לא יצאו לדאצ'ה ולא לשייט, אלא פשוט הולכו לקטוף ערבות. ותוך כדי שהם כותפים, אז הסטייפלר קורא לבן לרב חיים קניבסקי, הוא אומר לו, חיים, חיימקה, בוא רגע, בוא. הוא מגיע, היה שם איזושהי ירוקת. אמר לה, הנה, אתה רואה? זה ירוקו שעל פני המים. הנה, אתה רואה זה? אתה רואה זה? זה ירוקו שעל פני המים. הוא היה הולך, הוא רואה משניות, זה מה שהוא רואה. הוא לא, הוא רואה גמרות. הנה, זה מה שלמדנו. זה, כל דבר, איפה שהוא מונח. מי שמונח בתורה, רואה תורה. מי שמונח בדברים אחרים, רואה דברים אחרים. פעם סופה על רב חצקי לוינשטיין. חצקי לוינשטיין היה קדוש עליון. רב שח הספיד אותו, אמר עליו שהוא לא ראה עובד השם כמו. אני סופר עליו שפעם הביאו לו מארצות הברית פרימוס. פרימוס, מי שזוכר, אחרי הפטיליה, התקופה שאחרי הפטיליה, שהיו משתמשים עם זה כדי לחמם. בקיצור, אז הביאו שם, זה מין שם על איזה שני בחורים מהישיבה, שירכיבו את זה. אז הבחורים התחילו להרכיב, הסתבכו, לא ידעו, איפה לאן זה הולך, לאן זה הולך. אז הוא אמר לה, התחפשו בקרטון, יכול להיות שיש הוראות הרכבה, אולי שזה דף עם הסבר. טוב, מחפשים, באמת מצאו שבתחתית של הקרטון היה תקוע, נתקוע איזושהי חוברת עם ציורים והסברים, איך בדיוק לחבר אותו. אמרו לו, כן הרב, יש פה דף הסבר. זה מישהו רק שמע את זה, הוא קם ואמר, מכאן שתורה מן השמיים. לא הבינו את הקשר. אז הוא אמר להם, נו, הרי זה ברור. אם פרימוס מסכן, שכמה חלקים מרכיב כבר, הוא מרש עליו, חייב לבוא עם חוברת הסבר. לא יכול להיות שאין חוברת שתסביר איך מרכיבים את הדבר הזה. אז אדם, שהוא קצת יותר מורכב מפרימוס, קצת.
הייתכן שכזאת מכונה משוכללת שמו פה בלי חוברת הסבר? זה לא חוברת, צריך חמישה חומשים של הסבר, צריך 60 מסכתות של הסבר, איך אתה מתפעל את המכונה המסובכת הזאת? אני לא יודע אם ראיתם פעם, אבל ראיתם פעם איך נראה דף הסבר של מכונות מורכבות? זה לא דף, זה ספר, מקיים ספרים, ספרים של הסבר, מכונות דפוס מורכבות, מכונות, ספרים שלמים של הסבר. איך אתה צריך לשים מישהו שישב ללמד את כל זה, כדי להבין איך אתה מפעיל, ואם אתה רוצה לעשות פעולה כזאת, ואם פעולה כזאת, ואם פעולה כזאת. תוכנה מסכנה מגיעה עם איזה ספר של הסבר. אז בן אדם מורכב כל כך לא מגיע עם איזה דף הסבר? עוד פעם, איפה הראש שלו מונח? הראש שלו מונח בתורה מן השמיים. כשהוא רואה חוברת הסבר, נו, אז ברור, תורה מן השמיים. תורה מן השמיים, נו, זה ברור. זה המסקנה, מתבקשת. כעת נבין מה קורה פה אצל האנשים האלה. האנשים האלה רואים את משה. והם מסתכלים עליו ואומרים, תראה כמה איזה צבא רחב יש לו, איזה שוקיים שמנות, כל זה עשה משלנו. שאלנו, איך יכול להיות שאנשים הגיעו לכזאת דיוטה תחתונה? התשובה היא, אלה מן האנשים המכריעים אחרים באורחותיהם. אלה אנשים שחושבים לעצם ואומרים, תראה, אם אני היה עובר דרכי מיליארדי שקלים, לא היה נדבק לי משהו. משהו היה לא נכנס אצלי בכיס. אז אל תספר לי סיפורים, משה, מה משה וזה. נכון, צדיק, הכל טוב ויפה, אבל תשמע, גזל בעריות, נפשו של אדם מחמתן, וזה, תשמע, הגיע לפה כסף קצת, אז נכנס לכיס, מה? מבלי משים, תוכל פעם, פעמיים, אולי הוא יתגבר, אבל אחרי זה משהו, שום דבר לא הגיע אליו, בטח נדבק לו משהו בכיס. למה? כי הבן אדם הזה חושב במקומות שבהם הוא נמצא, ואם הוא טיפוס כזה, אז הוא גם שופט את האחרים, ככזה. אם הוא חי שם, אז הוא בטוח שכל האחרים נמצאים שם, כי הרי לא ייתכן אחרת, מה, איך יכול להיות? איך יכול להיות אחרת? סופר על שטיינמן, סיפר לרב לוינשטיין, לרב שלמה לוינשטיין, הדרשן. סיפר לו פעם שהגיע אליו איזה אדם שיש לו מפעל, הוא שם לב שחסרים לו כל פעם מוצרים במפעל, נעלמים מוצרים. הוא חשד באחד מהעובדים, שם מצלמות. ואת אשר יגור לו בא, באמת הוא רואה אחרי זה בצורה ברורה ביותר את הבן אדם, הוא גונב. קרא לו יום אחד למשרד, אמר, אני רוצה להראות לך משהו, השם נותן לו לצפות בסרט. הבן אדם הוא התעלף על המקום. התעלף, שאני צריך להזמין לו מדע כדי להחזיר אותו לחיים. אז הוא מספר את זה לרב לוינשטיין, והוא אומר לו, תראה, הוא אומר לו, במצלמה אפשר לקלוט רק מה בן אדם עושה. הוא אומר, אי אפשר לקלוט מה בן אדם חושב. אז הוא אמר לו, תגיד לי, כמה פעמים אנחנו נתעלף שם למעלה, כשיראו לנו גם מה אנחנו חושבים? הוא אומר, לא רק מה עשינו, גם מה אנחנו חושבים. הוא אומר, תוך כדי שהוא אומר לי את הדברים, הוא תופס לי את היד, הוא מתחיל לבכות, הוא אומר לי, אתה עוד בחור צעיר, אתה עוד יכול לתקן. הוא אומר, אני כבר זקן, אבל אתה עוד בחור צעיר, הוא אומר לו, תראה מה זה, מה קורה לבן אדם כשמראים לו את המעשים שלו. הוא אומר, תראו, אנחנו שומעים כזה סיפור, פיקנטריה, מה אתה אומר? יו, מה הוא אמר? איך היה? אנחנו שומעים פה משהו פיקנטי, משהו נחמד, סיפור. מה הוא חס כאלה, מה הרב שטיינמן שומע פה? שומע פה ספר מוסר חי. יש פה מוסר, בכל מעשיך בספר נכתבים. אגב, אותו דבר היה עם החפץ חיים. כשסיפרו לו על הטרנזיסטור, אז הוא מיד אמר, הנה, מה יש לכם יותר ברור מזה? סוף דבר, הכל נשמע. הנה, הכל שבן אדם מדבר, שומעים. אז אם אדם פה, שומעים אותו באוסטרליה. אז תגיד לי, בן אדם פה, בורא העולם לא שומע אותו? הכל מתועד, הכל. אדם רואה טרנזיסטור, מתחיל להתעניין, יש אחד שישאל איפה האיש הקטן שבתוך המקלט, יש אחר שיתעניין מה אפשר לקלוט פה, לאן מגיעים מכאן. אבל אותו עניין דבר אחד, איפה אני התקדמתי פה עוד משהו בעירת שמיים? איפה יש משהו פה שנותן לי מסר? מהו המסר? המסר הוא, הקדוש ברוך הוא שומע את מה שאתה מדבר. זה המסר. כל אחד קולט את המסר לפי עולם המושגים שלו, לפי המציאות שבה הוא קיים, לפי הרעיונות שמסתובבים במוחו. לפי זה אנחנו נבין את מה שחזל אומרים, אם ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. ואם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. שחמורו של רבי פנחס בן יאיר ידע עוד להבחין בין תבן מאוסר לתבן שאינו מאוסר, ואנחנו גם את זה לא. אז יש את הביאור המפורסם, עם ראשונים כבני אדם, אם אתה מסתכל על הראשונים,
כבני אדם, הם היו בני אדם, רק קצת אולי יותר צדיקים, אבל סך הכל בני אדם, כמוני וכמוך, אז אנחנו כחמורים, זה מראה שבסך הכל אתה חמור. אבל אם ראשונים, כמלאכים, אם אתה משיג ותופס שהראשון הוא מלאך, זה מראה שדרגת אדם לך. מה מתכוונים בעצם לומר? אם תחשוב, חמור, בואו ננסה להיכנס לראש של חמור, זה לא פשוט, אבל בואו ננסה להיכנס. חמור כשרואה בן אדם, מה אומר לעצמו? תשמע, זה בטח חמור, יותר משודרג. קצצו לו את האוזניים, גם את הזנב, הוא גם עושה כל מיני דברים שאני לא מסוגל לעשות. נוהג על רכב. יש כאלה חמורים שנוהגים על רכב, אבל לא, זה מסוג אחר כבר. בוא, תשמע, זה חמור משודרג. זה עולם המושגים שלו, הרי חמור לא מבין שיש דברים רמים וניסיים יותר. הוא אומר, הרי אותו דבר, גם הוא שמסתכל על החכם, כעל בשר ודם, כמוני וכמוך, היא מאוד איזושהי מעלה. הוא אומר, אז אם כך אתה מסתכל עליו כמו חמור. כי גם חמור שרואה בן אדם חושב שזה בן אדם משודרג, אתה רואה פה איש אלוקים, מה אתה רואה פה? אתה רואה פה איזה גוש בשר, עם מעלה נוספת קצת למה שיש לך, איזושהי תוספת. אתה לא מבין שזה מהות אחרת, אתה לא מבין שזה משהו אחר לגמרי. זה סימן שיש לך הסתכלות של חמור. זה הכוונה ואנחנו חמורים. כי חמור לא יודע להבחין, הוא לא מבין, הוא נראה לו שזה אותו דבר, אם זה שינוי קל. אבל אם היית מרומם, אז היית מבין שכמו שמלאך, זה מהות אחרת מבן אדם. זה לא בן אדם פלוס כנפיים. זה לא בן אדם עם יכולות, אני יודע מה, איזה שהם יכולות נוספות, איזה סופרמן. לא, מלאך זה מהות אחרת, זה ישות אחרת, זה יצירה אחרת, זה משהו אחר. אז היית מבין שכך זה מהותו של הגדול. האדם הגדול זה משהו אחר. זה מהות אחרת, זה ישות אחרת. ואם אדם לא תופס את זה, אז סימן שבן אדם הזה בסך הכל נשאר בגדר חמור. מספרים, סיפרתי לכם על הגאון מבילנה, שהגיע אליו, הגיע אל אשתו, השכנה, הייתה חיה בעניות מאוד גדולה. והגיעה השכנה, אמרה לה, תגידי, עד מתי בעלך, יישב וילמד כל הזמן תורה מבלי לפרנס אותך, מבלי לדאוג לך. מתאים מאוד לקולות שאנחנו שומעים היום על כוח מיצוי ההסתכרות ועל השוויון בנט ועוד כל מיני רעיונות כאלה, זה ממש אקטואלי. ואז היא אומרת לה, את לא מבינה עם מי אני חי, עם מי אני חיה. היא אומרת לה, את לא מבינה, כאילו, את לא מבינה את המציאות. היא בדיוק עשתה כביסה. היא נתנה לה גופייה, היא אמרה לה, תריחי. היא לקחה לה הריח, אמרת לה, יש איזה ריח נפלא מאוד, ריח גן עדן. היא אומרת לה, את הגופייה הזאת הוא לבש שבוע ימים. אני חיה עם מלאך, אני לא חיה עם בן אדם. ואת אומרת לי, מה, עד מתי הוא יושב ילמד? על מה את מדברת? אני חיה עם מלאך. אז אדם שמסתכל על הגדול כעל בשר ודם, ולא רק בשר ודם, יש אחד שגם מבקר אותו, יש אחד שיש לו הערות עליו, הוא יש לו השגות, זה חושב שהוא היה צריך לעשות כך, הוא חושב שהוא צריך לעשות כך, הוא יועץ לו, זה הוא חושב שצריך ללמד אותו. היה פעם אחד בעל הרב ישראל סלנטר, אמר לו, רבי, אני חושב שאם הרבנים היו קצת יותר משכילים, היו קצת יותר לומדים, אני חושב שהמצב של שומרי המצוות היה הרבה הרבה יותר טוב. אמר לו הרב, תראה, ללכת היום וללמד את כל הרבנים, את כולם, ללמד אותם חוכמה והשכלה, הוא אומר, זה אין בכוחי, זה קשה מאוד. אמר לו, אבל אני יכול לשנות את המצב ברגע אחד. כך אומר לו בישראל סלן, הוא שואל אותו איך? הוא אומר לו, פשוט, אתה תהרר עכשיו הרהור תשובה, ואתה רק תתחרט על מעשיך הרעים והמקולקלים, ואז אתה תופתע פתאום לראות שהרבנים הם חכמים, והרבנים הם מבינים, והרבנים הם משכילים, ואתה תראה שכל מידה טובה יש בהם. איך זה שפתאום יש לך ביקורת, והם לא... הוא אומר, אתה נמצא בבוץ עמוק, ולכן, בשבילך הרבנים הם איזשהו סוג של אנשים שחיים להם אי שם בהיסטוריה. אבל אם אתה... תחזור בתשובה ותבין מהי חובתו של האדם, של האדם בעולמו, אתה תבין שבעצם הכל אצלם בסדר, אצלך, בנקודת המבט, בנקודת המשקף של, ההשקפה שלך, שם בעצם נמצאת הבעיה. סיים במעשה, היה מעשה עם הרב מבריסק. פעם בא אליו אחד, גם כזה טיפוס מסקיל כזה, ואומר לו, רבי, כתוב בחזל דבר שאני ממש לא מבין אותו. טוב, כאילו את השאר הוא מבין, אבל לא משנה, משהו שהוא לא מבין. אמר לו הרב, כן. אמר לו, אני לא מבין, כתוב בחזל שהציצית, תחלת, דומה לים. וים דומה לשמיים, לרקיע. ורקיע דומה
זה כיסא הכבוד. ואז תיזכר בריבונו של עולם, יהיה לך עירת שמיים. מה, אני לא מבין, אני רואה את פתיל תחלת ולא נזכר בכיסא הכבוד ולא שום דבר. תראה רב, אולי אני יש לי בעיה בזיכרון, יכול להיות שאני יש לי בעיה בזיכרון, יש לי אולי, אני לא נזכר. אמר לו הרב, תגיד לי, אתה מכיר עוד גמרא, יש עוד גמרא מעניינת. יש גמרא שאומרת שבן אדם רואה בגדי צבעונים של אישה, אז הגמרא אומרת שאסור להסתכל בזה, אפילו שהוא תוכין בכותל, כי הוא יבוא להרהר באותה אישה. אמר לו, תגיד, אתה מבין את זה? לא, כן, זה מובן. מה, הוא ראה את האישה לבושה בבגדים האלה, עכשיו הוא רואה את הבגדים, אז מיד זה מעורר את האסוציאציות, והוא נזכר באותה אישה, וזה... אמר לו הרב, אם ככה אני רואה שבכלל אין לך בעיה של זיכרון, ברוך השם, הזיכרון שלך עובד מצוין. הוא אומר, אין לך בעיה בזיכרון, אומר לו, הבעיה שלך היא בעיה בראש, והבעיה שלך בראש היא איפה הראש שלך מונח. הוא אומר, כשהראש של הבן אדם מונח בנשים, כשהוא רואה בגדים, הוא נזכר בנשים. כשהראש של הבן אדם מונח בריבונו של עולם, כשהוא רואה בתלתחלת, הוא נזכר בריבונו של עולם. הוא אומר, כל השאלה איפה הראש שלו מונח. אם הבן אדם הראש שלו מונח בעולמות עליונים, כל דבר מקשר אותו לעולמות העליונים. אבל אם הוא בעולמות תחתונים, להבדיל אלפי הבדלות, אז כל דבר שהוא רואה מקשר אותו לשם. הוא אומר, השאלה איפה הראש שלו מונח. זה השאלה. זה בדיוק מה שאומרים לנו כאן. כשבן אדם הראש שלו מונח בגזל, כשבן אדם הראש שלו מונח באיסורים, כשהוא רואה את משה, הוא שופט אותו לפי איפה שהראש שלו מונח. כי שם הוא נמצא. הוא מכריע אחרים כפי אורחותיו. אבל אם בן אדם היה מרומם יותר, אז הוא לא היה מעלה על הדעת שדבר כזה ייתכן. אתם יודעים איפה הבעלי מקצוע, איזה מקום הם הכי אוהבים? בני ברק. למה? אתה מוכר לו איזה סיפור שתמכור לו, מה שתגיד לו, הוא ישלם לך, הוא יוציא גם ייתן לך לאכול ולשתות, יגיד לך גם תודה רבה. אתה עובד עליו, קומבינטורים, רמאים, צריך להחליף את המנוע של המכונה, כשבסך הכל צריך להוציא גרב מבפנים. את כל הסיפורים הכי הזויים הם יספרו לך, כי הוא שם לא מבין, מה, אולי הוא מרמה אותך? לא, מה פתאום, הוא יבוא, יגנוב אותי? זה נראה לך הגיוני 500 שקלים, עכשיו ייקח ממני בלי. האדם הזה מכריע אחרים באורחותיו. זאת אומרת, עכשיו על דרך החיוב. אני לא אגנוב בן אדם, לא יעלה על הדעת שאני אגנוב שקל. אז הוא יגנוב אותי ב-500 שקל. זה באמת יהיה הגיוני, הוא יגנוב אותי עכשיו, יבוא לקח 500 שקל, שלא מגיע. לא יכול להיות. במצב כזה אני כבר הקצנתי כי זה גובל בתמימות, כן? אבל להבין שהאדם לפי עולם המושגים שלו רואה את האחר. אז אם הוא לרגע לא חושב לשקר, אז הוא גם לא חושב שאחרים ישקרו. כשבן אדם מתחיל קצת ללמוד, אז הוא יכול להיות ישר, וקולט שיש גם רמאים בעולם. וזה דיין, שהוא צריך אחרי קצת שימוש, הוא קצת מבין איפה הוא חי. אז כמה שאתה זהיר בענייני ממונות, תבין, קומבינטורים לא פסו מן הארץ. יש רמאים ויש כל מיני כאלה שיעשו כל מיני קומבינות, הוא כבר קולט את העניינים. אבל כשבן אדם הוא לא בתפקיד כזה, אלא סתם חי לו את חייו שלו, אז כמו שאני לא הרמה, זה מה שאתה תרמה אותי. כך במציאות הזאת הוא חושב. ואז, בלי כל ספק, אתה רואה איך האנשים האלה נופלים שוב ושוב. אני זוכר אותי בתור נער, בא אליי איזה מישהו התחיל לבכות לי שהוא גר באילת ואין לו כסף לנסוע ואין לו זה. היום אני צוחק על זה כאילו איזה טמבל הייתי, איזה טיפש הייתי. אבל בעצם אחרי זה הבנתי שזה בסך הכל שיקף את המציאות שחייתי בה אז. כי הרי זה מציאות של תמימות. מה פתאום שבן אדם יגנוב, בטח מסכן צריך עכשיו להגיע לזה. נתתי לו אז אולי משהו מושגים שלנו, אולי משהו כמו 100 שקל. איזה גור קול צריך להגיע לאילת וזה. אתם מבינים? הוא אמר לי גם, הרב פה, זה היה, אני זוכר איפה זה היה, בבת ים, ליד בובו. הוא אמר, עכשיו הייתי פה אצל הרב, והרב אמר לי שאני אגש לאנשים ואני אבקש. הוא אמר לי שאני יכול להגיד שהוא ימליץ. זה עוד יותר משכנע, הרב פה. מה זה ימליץ? איזה סיפור זה. כן. אתם מבינים? אבל אני חושב, עכשיו תראו איזה תמימות. כשבן אדם חי בכזאת מציאות, הוא חי בעולם כזה, אז מה פתאום שהוא ישקר אותי? מה הוא יגנוב אותי? הוא לא מעלה על הדעת. אז ללמדנו שאדם צריך לרומם את עצמו, ושכל המבט שלו יהיה מבט יותר מרומם כאשר הוא מסתכל על האדם הגדול. ואז על ידי זה באמת הוא יוכל לקבל מהאדם הגדול. כי האדם שמסתכל על האדם הגדול כעל איש שהוא שטוף באותם דברים שבהם הוא שטוף, במידות רעות, בהנהגות מקולקלות, באינטרסים ואינטריגות, אז כל דבר שהאדם הגדול יעשה, הוא מיד שופט אותו לפי זה. אז איפה האינטרס שלו? ואיפה האינטריגות פה? ומה הוא מתכנן עכשיו? ולמה הוא אמר דבר כזה? ככה העיתונים שופטים את הגדולים. שופטים את גדולי ישראל. אבל כשבן אדם באמת יודע שהאדם הגדול הוא מרומם, הוא מנותק מכל זה, אז הוא מבין שזה עוצמה אחרת, זה גדולה אחרת. אבל עשית ככל אשר ירוחה, הוא במדרגה אחרת. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שבאמת נזכה לראות רק את הטוב בזולת, ונזכה בעזרת השם לזכר את הפנימיות שלנו, שמתוך אותה פנימיות נזכה לראות את הטוב שבשני, אמן ואמן. אמן.